ביום שבת תארך במעיין חרוד תערוכת הכלבים השנתית של ההתאחדות הישראלית לחלבנות, וזו ההזדמנות המצוינת לראות גזעים של כלבים שלא רואים בדרך כלל ברחוב. איתנו באולפן שלושה אורחים שהביאו איתם את הבעלים שלהם. קודם כל צ'יקיטה ומירה. שים לב למוי כאן. כן. למוי כאן שיש לדבר הזה, זה לא פודל מסתבר, אבל זה לא יאומן. נכון. קודם כל צ'יקיטה ומירה, שלום. שלום. איזה גזע, צ'יקיטה? הגזע, קודם כל זה גרמלינס, זה גיזמו. גזע שדוני. גזע שדוני, כן. זה גריפון בריסואל, וכשמו זה גזע שמקורו בבלגיה. הוא גזע שנחשב לגזע של גבירות בגלל נוחות הנסיעה שלו. ולכן היהלומים סביב הצוואר? לכן, כן. לכן גם השם צ'יקיטה. ומה, איזה אופי יש לו? מאוד חביב, מאוד נוח, נמרץ. אינטליגנטי? כן, מאוד, מאוד פיקחים. גזע שהפופולריות שלו מאוד עלתה בעקבות הסרט עם ג'ק ניקולסון, As Good As It Gets. בוודאי. אני לא שותת על השולחן, זה בסדר. אוקיי, לא. כלב שם היה כוכב הסרט. נכון. אצלך יש המון כלב. כן, יש את מרקו. ואתה ליאור? אני ליאור, נכון. והוא מגזע בול מסטיף, שזה גזע אנגלי שפותח במות הקודמות על ידי שומרי היערות של האצולה, זה בעצם הכלב הליווי של שומרי היערות. רק במקרה למי שניסה להשוות, היא כולה יותר קטנה מהראש שלו. כן, כן. נכון? בוא, עמוד. עכשיו תגיד. מרקו, עמוד. מתוק. המשחטת הקטנה שאתה מגדל, כמה שוקל כזה? הוא שוקל בסביבות 65 קילו, בגיל שנה הוא שקל 60 קילו, וזו הפעם האחרונה שרמתי אותו לשקול, ואז אני מעריך שהוא אלא... כן, שהוא... נראה כותפי האור שוקלים יותר. אלא כמה כלב הוא סביבות 65, היום זה כלב בית, כלב משפחה. לא סתם בבית, בדירה, נכון? לא בבית. הוא ובת זוגו, גם מאותו גזע, חולקים איתי ועם אשתי דירה. וואו. דירה שלהם אני מקווה. לא, זהו, בדיוק. הרבה אנשים חושבים שכלב גדול זה לא נוח בדירה, ודווקא הרבה פעמים זה להפך. יש לו אישיות נוחה מאוד, לא? יש לו אישיות הכי נוחה. כגודל הכלב, כן, גודל הנשמה. יפה. כלב מתוק, עדין, חביב לאנשים, בעלי חיים, כלב משפחה אידיאלי. ולמוהיקן של הסל זיגל. כן, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. זה לא פודל, זה משהו ממשפחת הטריירים, נכון? כן, זה בדלינגטון טרייר. אוקיי. זה כלב מצפון אנגליה, הגבולות של סקוטלנד. אם לא מגלחים אותו, מדובר בכבשה. משהו כזה, כן. זה נראה כמו כבשה. אנחנו בטוחים שהוא רואה ככה עם התספורת? בואו, תכירו. הוא רואה קצת. אל תדאגים, לא יתרו. למה לא? יהיה בסדר. אוקיי, מה... עתקת פיפי. מה בתערוכה הזאת בעצם אתם הולכים להתחרות? הכלבים הולכים להתחרות אחד בשני? זה תערוכת יופי. בסופו של דבר, מנצחי כל הגזעים עולים לזירה מרכזית, ושם מוכתר על ידי ההתאחדות הישראלית לכלבנות העיל, לכוכב התערוכה. מה בודקים למשל? יופי. יופי? למשל באיזה קטגוריה? מבנה, ראש, פרווה, שיער, כל גזע לגופו עם התקנון של אותו גזע. אתה סיפרת אותו לבד? לא, אני עושה חלק לבד, והחלק עם המספריים יש ספר שעושה את זה. זה צריך להיות נורא קשה. למה מורי כאן דרך אגב? מה, הוא פרקיס? זה התקן של הגזע, זה התספורת של הגזע. תראו, יש פה שרשרת ישבנים. אלה מריחים את אלה ואת אלה. לינוי, לינוי. מאיפה הוא בכלב הזה? שלי? כן. משוודיה. משוודיה. כן, זה גזע אנגלי, אבל קניתי בשוודיה. יש לו גם בת זוג בבית. מתי את הארוחה? ביום שבת. שבת הקרובה? ביום שבת הקרובה, במעיין חרוד. בעצם? ומתחיל ב-9:30, שבעצם זה יום שהוא הפנינג לכל המשפחה. יהיו שם פעילויות יצירות, פינות יצירה לילדים. נוכל ליצור כלבים. ליצור כלבים מנייר. רק מפרד רגע מצופנו, אנחנו נחזור לכאן ביום ראשון, ב-6:30 בבוקר, יעקב יהיה כאן. עוד דבר אחד רק, לפי הוראת משרד החקלאות, כלבים לא רשומים לא יורשו להיכנס לשטח התערוכה. שוב, זה חשוב. עכשיו, אם מרקו פוגש את צ'יקיטה ברחוב, הוא יהיה נחמד אליה? הוא מאוד נחמד אליה. מרקו הכי נחמד, הוא נחמד לכולם.